שלום עליכם. אנחנו מתחילים פרשת השבוע, כיוון שאנחנו בפרשות הראשונות של ספר שמות, חומש שמות, כי אני רוצה להגיע לפסוק אחד, שזה תורף כל הדרשה על פרשת שמות. נראה לי שהוא, כל פנים כך נראה לי, שהוא עקרוני, יסודי בכל עבודת השם שלנו, בכל תפיסת האדם את העולם שבורא העולם ברא לכבודנו, ו... עמלתי על זה הרבה זמן. אז נתחיל. בואי רואה להם שולח את מויש רבינו להוציא את המסע במצרים. והוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, לך תוציא, פסוק הוא, ואתה לך ואשלחך אל פרעה והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. מויש מתחיל ויכוח שנמשך 7 ימים. קודם הוא אומר, אמר משה אל האלוקים, מי אנוכי כי אלך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? אני, מי אני מחיי? הקדוש ברוך הוא עונה לו על זה. אחרי זה, משה שואל את הטענה האחרונה. ואומר כך, אני אקרא את הפסוק לשונו. ויאמר, בי אדוינוי שלח נא ביד תשלח. בי השם. שלחנה ביד תשלח. כאן תגובת השם, והייך אף השם במשה. הוא אומר, הלא, אהרון אחיך, הלוי, ידעתי, כי ידבר ידבר הוא, וגם אם הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בליבו. עוד עיכוב אחד של ידיעה ברורה שאין שום קפידה בליבו של אהרון, מבהיל כל רעיון. התפקיד הכי גדול בתולדות כל הבריאה כולה. הורדת התורה מן השמיים אל הארץ, מסירת התורה לעם ישראל. מה מעכב? מה מעכב? אולי אהרון יש לו איזה קפדה בלב. הקבור צריך להעיד למוישה רבינו. בוחן ליבות, הקבור יודע את הכל. הוא אומר, אני יודע לך, אומר לך, אין עיכוב. הוא רואה, יראה אותך ושמח, הוא ישמח בליבו. על זה אהרון זכה בחושן, על הלב. על טהרת הלב, על שמחה עצומה, שהוא שמח שמוישה קבל את התפקיד. אבל זה לא תורף העניין. אני חוזר לפסוק. בי השם שלח נא ביד תשלח, וייחר אף השם במשה. אין תשובה לבורא עולם. על בי השם שלח נא ביד תשלח. מה פשט הדברים? בי השם שלח נא ביד תשלח. אומר הרמב"ן, הרבה פירושים, ובסוף הוא אומר פירוש ש... עינה אותי שנים רבות, רמב"ן, על הפסוק הזה, בי השם, שלח נא ביד תשלח. והנכון בעיניי, שלח נא ביד כל אשר תשלח. כי אין אדם בעולם שלא יהיה הגון יותר ממני לשליחות. שלח נא ביד תשלח, כי אין אדם בעולם שלא יהיה יותר הגון ממני, כל אחד בעולם יותר הגון ממני השליחות הזאת. אני לא הבנתי, רמב"ן ראשון, מה אומר כאן? ואגב, זה פשט הפסוק. לראשונים יש כתפיים ללמוד פשט, לומר את פשט הדברים. שלח נא ביד תשלח כל אדם בעולם. רבו ישי, דתן ואבירם, מי שפגש אותם, גם למה תקרעך, היא ידע. וכתוב, ביום על הרשע, למה תקרעך? זאת אומרת, מי שידע שהוא רשע. איך זה יכול להיות? מה כתוב כאן? אני רוצה, כהקדמה לתשובה שאני אנסה להגיד אותה, לקרוא עוד קטע ברמב"ן, שורה אחת. איגרת הרמב"ן המפורסמת. אומר הרמב"ן, וכל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. לא כאילו, כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. חשוב בלבך, כי אתה חייב ממנו, והוא זכאי ממך. מה בוא שחשוב בלבך? ואם זה הפוך, אולי אני זכאי והוא חייב.
שאם הוא חוטא הוא שוגג ואתה מזיד. בעצם כתוב כאן כל אדם יזכאי בעינך ממך, לא סתם זכאי, יבד דן את כל אדם הקו זכות, אלא הוא שוגג, אתה מזיד, הוא טוב ממך, אתה רע ממנו. אולי המציאות היא לא כזאת. אני רוצה לומר לכם את התשובה, ואני רוצה לנסה אחרי זה לנסות קצת לבסס אותה. אין מציאות בעולם, אין דבר כזה מציאות שאנחנו מקבלים אותה כסיבה או תנאי להערכתנו אותה. לא מדובר על בית דין, לא מדובר על מעשים. שני עדים באים ומעידים שהאדם הזה ייקה את הנפש, ודאי אנחנו דנים אותו על פי שני עדים, יקום דבר, ודאי, כל דבר ודבר שנגון למעשים. אבל מי גדול ממי? מי זכאי ממי? מי פועל באיזה תנאים? איך ידונו אותו ואותי בשמיים? איך שיפתחו את כל האמת? שום אפשרות לדעת הזולת. ראיה עצומה ונורא אדירה ולא תאומן. ואהבת לרעך כמוך. בסיס לכל התורה כולה. ואהבת לרעך כמוך. רמח"ל במסכת ישרים, כמוך ממש. ללא חילוק, ללא שום הבדל. כמוך, רגע. אבל אם הוא פחות ראוי לאהבה, ואני ראוי יותר לאהבה. אובייקטיבית, יבוא אדם שלישי, יבוא בית דין, יגידו, תשמע, אתה ראוי לאהבה גדולה, והוא לא ראוי לאהבה. איך מצווה על התורה ואומרת, ואהבת לרעך כמוך, כמוך ממש. על מי מדובר כאן? מי זה רעך? רק מי שאתה מעריך אותו שהוא ראוי, ודאי זה לא שייך. כל אדם ואדם ישראל. מה כתוב כאן, רבותיי? כתוב כאן, זה התשובה ש... אני אעשה להביא את זה כמה רבות אחרי זה. שאחרי בירורים רבים יצא לי. אין מציאות. כמו אומר לנו, ולא תטוח אלה במכם אחרי עיניכם. פירוש דבר, מה שאתה רואה, אל תלך אחרי הראייה שלך. שוב, לא מדובר על מעשים שעליהם דנים במעשים. גזל, גנב, הרג, רחמנא ליצלן, מה שלא יהיה. זה לא מדובר. מדובר כאן על הערכות. הערכות של אנשים. הזולת. אומרת התורה הקדושה, ואהבת לרעך ולא תטוע לבבכם. מה שאתה מרגיש, מה שאתה רואה, מה שאתה מעריך את הזולת, מה תפקידך כלפי עצמך? ענווה. פסגת כל מסילת ישרים, ענווה. פסגת כל התורה כולה. מה שעשתה חוכמה כתר לראשה, עשתה ענווה, עקב לסולייתה. ענווה מעל הכל. מה זה ענווה? מה פירוש ענב? אני לא מכיר בן אדם שבאמת הוא בתמים אומר לעצמו אני יותר טוב מכולם. אני לא מכיר אדם כזה. יכול להגיד בעניין זה איכפה שתי העניין, קצת טמבל. אני יכול זה, יכול להגיד כל מיני עניינים. אבל ודאי לא יציר הזה, ואני גם לא חושב שיחשוב את זה. אני יותר טוב מכולם, אני יותר חכם מכולם, אני מסוגל יותר מכולם, לא חושב. הגאווה היא מצב שהוא כאילו הכרח מציאות. אני עכשיו מנהל איזשהו עניין, אם זה מוסד, אם זה מקום, אז הרי אני מוסר את נפשי למען המוסד הזה, הרי מוסר את נפשי למען הישיבה הזאת, ופתאום זה מקלקל לי את הזה, הרם בישיבה, נותן איזה הורמן אל איזה ילד, איזה בחור, לעשות כך וכך, והוא הורס לי את כל הסדר בישיבה. ואני מרים את קולי, ואני אומר, תגיד, אתה, מה אתה עושה? והוא עומד נחלם ובוש, זה לא גייבה, לא, מה פתאום גייבה? אני מוסר את נפשי לחיים, את חיי לתפקיד הזה, אני זה, אני מוביל כאן ישיבה. אז בן שלי, תגיד, איך אתה מתנהג? מה אתה עושה? פשיטה. הרי הוא עושה דבר שלא מתקבל על הדעת. זה לא גייבה. הרי זה מהות הגאווה כולה. אני עומד וצועק עליו.
אני אומר לו כך וכך, ואני אומר, ואני מנהל, ואני מוביל, ואני עושה, אם זה בבית, אם זה לגבי רעייתי, אם לגבי בנים שלי, אם לגבי החברים שלי, בחברות שלי, אם לגבי הערכה פנימית, אני מקובע. ואני לא ודאי, ודאי לא הכי טוב, ויש המון אבונות, אבל בעניין זה, יכפשתי העניין, ואני, וודאי ודאי עושה רצון השם. אם אדם לא מתכלת את מעשיו להסתכלות ברע שבו, לא ייתכן בעולם שלו להגיע לידי גאווה. כשמוישה רבנו אומר אין אדם בעולם שבו הוא מקיים את תפקיד התורה של הסתכלות האדם על עצמו ועל זולתו, עניו מכל האדם היינו לא מסיר עיניו מרעתו לשנייה אחת. זה נקרא עבד נאמן. לא מתבוסס בפסיכולוגיה של מה אני מחיי בביצתיות הזאת, של מה אני יכול לעשות. ודאי שלא. אלא עומד מודע לאויב שתמון בקרבו. לרמאי שתמון בקרבו. כל דרכי איש זך בעיניו. כל דרכי איש. כי הרי זה פשוט. פשוט? שום דבר לא פשוט. נוח אדם שלא נברא מי שנברא, ועכשיו מי שנברא יפשפש וימשמש. להפוק אם היא לא להיברא, לא נוח. ולמה לא נוח? כי יפשפש וימשמש. ונר השם נשמת אדם חופש חדרי בטן. קח את הנשמה של השם ורד למטה לבטן שלך וחפוס ותחפש ותחשוף את הרע. עוד, עוד. אל תיתן להרע להרים ראש. לעולם ירגיז אדם יצרתו, לעולם. לא ברגע שהוא נפל, ברגע ההתעלות. עצור, עצור, עמוד. מה מדברים את הראש? אתה מחזיק טובה לעצמך? אתה מחזיק טובה לעצמך? כל מה שיש בך זה ממנו יסבוח. מה שאתה תורם לעניין זה רק את הרע. אל תסיר עיניים. אל תסיר עיניים. תהיה הכי ערני, אני עלול לפגום. תראו את ההגדרה של יראת חטא ונשיאת ישרים. המחל מחלק ביראה עצמה בין יראת רוממות ליראת חטא. ובין יראת רוממות בשעת התפילה, או בשביל שהוא עומד בפרק עבירה ושומר על עצמו, יפה, יראת רוממות. יראת חטא, כל שנייה, כל רגע, שמה אולי יגיע למצב, שמה אולי, לא חטא, לא עבירה. הפחד שמקדים, לעולם ירגיז אדם יצרתו ויצרה, לא כשאני רואה את האויב, סליחה, לא כשאני רואה את האויב, יקדים, להקדים, אני לא אתן, מפקד טוב, הכל שקט כבר מפקד, הכל שקט, תוציא חוליה שם עכשיו, שם לגזרה הזאת הדרומית המזרחית. אבל הכל שקט, זה מפחיד אותי השקט הזה. תראה מה שם, תראה מישהו מתארגן שם, תראה מתארגן ביד, תראה מה קורה בתוכך. קח את הנר הזה שנשפט עליו, רד, רד. לא מרים עבד נאמן, בכל ביתי נאמן הוא. אין רגע שהוא מתיישב, עשיתי את העבודה, מחזיק טובה על עצמך? יש דרשה של על נחמיה. שמה, למען מה שעשיתי, למען העיר שלך וכולי, מבקש, אתה מחזיק טובה לעצמך? על מה? הוא מבקש מהבורא עולם להגן על ירושלים למען מה שאני עשיתי. לא למען מה שאתה עשית. זה שנייה אחת של הסרת העיניים מהתפקיד, הסרת העיניים מעמל האי הרמת ראש של הרע, לא אתן לו להרים ראש, לסיכום, מסכם, רבי יוחנן הכהן גדול בגיל 80, תהל הראשון, אין סיכום. יש עבודה בלתי פוסקת. זקני ישראל ואכלו וישתו, שנייה אחת של לקבל. זנו את עיני מהשכינה. שנייה אחת של עבודה, הורדת הראש. מה תפקידי ברגע הזה? מה תפקידי ברגע הזה? מה אני עושה? אונו מכל האדם, מי שלא מרים עיניו מרעתו לשנייה אחת. אם כן, הערכתו עצמו, את עצמו, היא באמת כגרוע. מכל העולם כולו, כי כבד דן את כל אדם וגם זכות הזולת, אני אבנה את הזכות שלו. אין מציאות. אין מציאות. אנחנו לא יודעים על הזולת שום דבר. כלום. עולם סתום בפנינו כלום. יש לנו תפקיד. אני חייב לבנות תאווה אליו. אני חייב לעמד עליו זכות בכל מצב. לבנות את תאווה אליו. וגם אם אני מסנך השם את כותת, מסנך השם את שנא ובמתקומך את כותת, אני שונא את הרשעות שלו. לא אותו. שונא את הרשעות שלו.
יש מפורסם, שונא לטעון ואוהב לפרוק, יטען עם השונא כדי לכפות את יצרו. אומר הבאג, על איזה שונא מדובר? אומר לגמרא, שונא שלא אישי, מאיך נתן לך שוב לסנוע אותו? זה אבא אמינה בכלל, אין אבא אמינה לסנוע, הוא גזל ועשה, נו, מי נתן לך שוב לסנוע אותו? אבל שונא דאורייתא, הוא עושה דברים לא נכונים על פי התורה. ואני אומר, מה אני שונא? אני שונא את המעשים שלו. אבל הוא לא מבין את זה. הוא תופס את השנאה שלי כאילו אני סופר אותו אישית, אז הוא מחזיר לי שנאה אישית. כמה הפנים הפנים כלב האדם לאדם, השנאה האישית שלא מראה את השנאה האישית שלי, זה מצווה לכפות. אני מוותר על מצווה של צער בעלי חיים, לפרוק עם האוהב, לפרוק מן הבהמה, ומוותר הצער, ואני טוען עם השונא כדי לכפות את היצר הזה שהוא עורר בי את השנאה האישית. אין שנאה אישית. את מעשים כן, את הרשעות כן. לא את האדם שם, לא את הניצוץ האלוקי שנמצא בתוך נשמתו. ואני מחויב להתחבר לניצוץ הזה, לאותו ילד כשהוא היה בן שלוש, לאותו אדם, הוא גם היה בן שלוש, הוא גם בחר אבא אבא, אמא אמא, לאותו ניצוץ אלוקי, בצלמנו כדמותנו, לאותו ניצוץ שנמצא בו, שאני אליו מתחבר, ואת זה אני אוהב. אני, זה לא נוגע לעניין שאם אני יבואו עדים ואני אתחייב לפסוק עליו, ודאי, מייסים, המייסים ודאי ודאי דנים מייסים בעדים, היחס הפנימי שלו, זה משה רבינו. אין לך אדם בעולם, כי אני בתוך התפקיד שאתה איתלת על בורא עולם, שהתורה מטילה אליי, וגם כי ביוכל ניצחו לי בניים, גם כי ביוכל ברוך הרב השם, כי אין לזה תשובה, כי הוא נמצא בדרגת הענווה האמיתית של אי הסרת עיניים מרעתו, לא מתבוססות פסיכולוגית, אלא לא אתן לרע להרים ראש, בכל ביתי נאמן הוא, רגע אחד אין, בשינה, בקימה, גם לא שוקע בתוך שינתו, אין הסרת עיניים מן הרע. אין שנייה אחת. וכשאני שם, עכשיו, והזולת ודאי זכאי בעיניים כל. לכן זה האמת. אין אדם בעולם. אני רק קלקלתי מה שנתת לי. אתה נתת לי נשמה גדולה, אתה נתת לי נשמה גדולה, אני מקלקל. אני לא ראוי מצד עצמי, לא ראוי לחלוטין לתפקיד הזה. ואיך הרב השם, די, פה נגמר הוויכוח. ואיך הרב השם, נגמר הוויכוח, נגמר הוויכוח. מה איש הולך? מה הוא הרוויח? הוא הרוויח ש... אין שום דבר מעצמו. כל השליחות כולה בציווי השם מוחלט. אין שום מעורבות שלי של משה רבינו. אין שום מעורבות של משה רבינו בתפקיד. אני כולי שליח. כולי צינור לרצוינו. צינור אותיות רצון. רק זה. משה, כבור ניצחו לי בניי. כבור אין לו תשובה. אז שלח לה ביד, תשלח. כל אדם ראוי. יש שאלה? המשה רבינו עצמו הרי חכם גדול גדול נפיא, הוא גם יודע שהנובה היא המדרגה הגבוהה ביותר מכל המדרגות, אז איך זה עצמו? זה מעגל קסמים. ככל שהוא ענב יותר, הרי הוא יודע זו המדרגה הכי גדולה, הוא גם לא נשיא השורים, הוא גם יודע שהנובה נמצאת בפסגת כל בפסגת הספר כולו, אז הוא הרי אומר, הוא הרי כותב לעצמו ענב מכל הדבר של בני אדמה. זה כלול באי הסרת העיניים. כי רבי יוחנן, עמוד החזק, פטיש, פטיש החזק, עמוד הימני, פטיש החזק, עמוד הימני. כך אומרים לו תלמידיו, על מה אתה בוכה? אינני יודע באיזה דרך מוליכים אותי. אינני יודע באיזה מוליכים אותי. בערך מסע ובדם אפשר לשחד אותו. חבר לא יכול לשחד. רבי יוחנן, אני בעיני עצמי, אני בסדר. אבינו שם ניסים גוין. אבינו שם אומרים לפני יום כיפר. מה שהתארת, עשרתי. מה שעשרת, התארתי. כולי פגם, כולי פצע, אין בי מתום. כולי רק אוויר. אני הרבה יותר בסדר. מה זה גדול ישראל? מה זה גדול ישראל? תולעת ולא איש. בזוי אדם. זאת אומרת, ההחלטה הרצונית לא לדעת, לא להיכנס למצב של איזושהי בחינה עצמית של הקור הסתוי לעצמי, איזושהי החזקה טובה לעצמי. אני חושב שזה כתוב בפסוק. ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. חיפשתי בכל המפורשים. למה יפקים הנה? באותו רגע שהוא ירד לא ידע. הארון, בורחים כולם ממנו. רשי אומר, בוא תראה מה זה כוח אוויר. לפני העגל, הם הסתכלו אחרו בשכינה עצמה. אחרי העגל הולכו אפילו להסתכל באור, בקרון אור פניו של משה. אבל מוישה לא ידע. מה הוא לא ידע? הרי אחרי זה הוא שם מסווה על פניו.
דרשות עצומות יש על המסווה הזה. טוב היוצא, אז הוא ידע. הרי כן ידע, אחרי למה שם מסווה. אז הוא שם מסווה על פניו. אז מה אלף כמיני שברגע זה? לא. גם כשהוא שם את המסווה, משה לא יודע שקוראינו פניו. ידיעה מה אינפורמטיבית שאני יודע, זה שום נפקמין, אין שום, אין שום נפקמין אל הידיעה הזאת. אין שום ערך מעשי לידיעה הזאת. לא יודע. רב יוחנן לא יודע באיזה דרך מובילים אותו. כל אדם יהיה זכאי, הוא זכאי ואני חייב, רמב"ן. רב יוחנן לא יודע בזה. זה שליטה עצמית על ההכרה. זה עבודה, זה עבודה בכלל, בכלל לא קלה. זה תפילה איומה ונוראה, שהוא תופס את עצמו, שרגע אחד הוא מתגלץ, רגע אחד הוא מתגלץ לאיזושהי הסתכלות עצמית. בכל זאת, מה בכל זאת? בשנייה הזאת הפסקת את העבודה. בשנייה הזאת אתה מצא מצב של הערכה. בשנייה הזאת אתה מצא של אשראי מטור. איזה אשראי מטור חלקה? הרי אתה עלול בשנייה הבאה, רבי יוחנן גודל, אתה יכול בשנייה הבאה, כהן גודל, אתה יכול בשנייה הבאה לפגום את כל מה שעשית כל ימי חייך. פחד פחדים, פחד פחדים. הרע עורב בקרבי, אין הסרת עיניים. ואני לא אתן להכרה להוביל אותי למקום שבו נכנעת לגוף. שבו היא נכנעת לה, בכל, מה אך בכל זאת? סיכומים, הערכות, החזקת טובה, שום כלום. זאת הצורה של היהודי בשלמותו, שמשך בהם. אנחנו אומרים, מתי היו מעשי, מעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. לא מעשי אבותיי לחופץ חיים, לא לגוין, לא לרב שח. לא, אנחנו אומרים, מתי מעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. לא תנאים, לא נביאים, אברהם, יצחק ויעקב. נו, מה שייך הפער? אומר לנו התורה, עליהם תסתכל. אנחנו זוכרים של אברהם אבינו, על עקדת יצחק, על מסירות הנפש שלו, על יעקב, על בניית בית ישראל. על זה תסתכל. ומהם תראה, כמה אתה מזה מגיע, אבל בכלל נוגע לעניין. מה זה משנה? מה, אני עושה הערכות? אני עושה את התפקיד שלי. אני פה מתנצל על כך שאומרת הדרושה הזאת שהיא נוגעת לך ולי וכל אחד לך מאיתנו. זה צורת הנהגת השם. לא תטוע רווחים עיניכם, לנו יש תפקיד. אני חייב לעבוד על אהבת הזולת. הרי אני רואה, אבל אתה לא רואה. תבנה את האהבה. אין מציאות. מה שזורם אלינו מן הבוי רואה מהעולם, זה רק ניסיונות. כמה מסיר השורים. האדם נברא לקיים מצוות ולעבוד בניסיונות. כל שנייה זה ניסיון. ניסיון לשון נס. אתה עולה. אם הוא נגרר אחרי העולם, כלומר, הוא מסתכל במציאות, והמציאות כובשת אותו, המציאות שולטת עליו, והוא הולך אחרי המציאות, הרי אני רואה, הרי אני מבין, אני מרגיש, ואתה הולך אחרי זה, תר אחרי הלב, תר אחרי העיניים, הולך אחרי העולם, הוא מתקלקל, העולם מתקלקל עמו. אבל אם הוא עומד איתן, ומכיל על הניסיון שבא מולו, את רצון השם, השם אמר לו כלל. אבל הוא הרי, שמרי, שמעי בן גרה מקלל, שמעי בן גרה מקלל אותך, הוא מלך, להוריד לו את הראש לכלל הזה. מה אתם בני צרויה? השם, בשבילי הוא הניסיון שלי. הוא, מה, אני אוהב אותו. הוא יהודי מישראל, ודאי יש לו סיבות, ודאי, בטח פגמתי, בטח פגעתי, בטח עשיתי דברים לא נכונים, זה מגיע לי. השם אמר לו כאלה, מה זה אומר לי? זה ניסיון שלי, אני צריך לבדוק, הוא? מה? אני אוהב אותו, ואהבת לך כמוך. זה לא תר אחרי המציאות, אלא בונה מציאות, אנחנו בונים מציאות. זה נקרא לבנות עולם הבא, עולם שבא, אומר הזוהר הקדוש, עולם שבא, העולם הבא זה עולם שכל מה זורם אלינו בא. מאיפה הוא זורם? הוא בא מן העולם הזה. הפיכת העולם הזה לעולם הבא. כשאני עומד איתן ואני מכיל על המציאות במרכאות שזורמת אליי כניסיון את השם, אני מחבר עכשיו את התורה הנצחית אל הניסיון שבא. הפכתי הניסיון הזה לעולם הבא שלי. הניסיון הזה שבא מולי, עכשיו, החיוך הזה שנתתי לו הוא נצחי, כי החיוך הזה לא בא מסימפתיה, הוא בא מרצון השם. נכון, אני גם שיבדתי את הלב שלי, גם את ההכרה שלי, הכל לרצון השם. אז שאני משאבד את הכל אל רצון השם, חיברתי את הניסיון שבא מולי אל רצון השם, הפכתי אותו נצחי. זה העולם הבא שאנחנו בונים אותו. זה העולם הבא, אל תקרא בנייך בנייך. העולם הבא שלי ושלך ושל כל ישראל. וכל אחד ואחד שעושה כמובן פחות פחות לעצמו ויותר ויותר לזולת, אז הוא בונה, אז הוא בנה ראשי, אז הוא מהנדס מהגדולים, ועבוד מהמהנדסים הכי גדולים. אנחנו צריכים לזכור את העניין הזה. מתי יגיעו מעשי מעשי אבותיי? אברהם יצחק ויעקב. אנחנו לא אנשי העולם הזה. הגויין אומר, ההבדל צדיק לרשע, צדיק עיקר את העולם הבא.
רשע, עיקר רצו לעולם הזה. הוא בעולם הזה. אנחנו הופכים את העולם הזה לעולם הבא. זה נראה לי הפשט בי השם שלך אביית תשלח. אין לך אדם בעולם שלא רואה את השליחות, כי הוא בתפקיד של ראיית זכות הזולת, וראיית פנימותו הוא עצמו, כדי לא לתת ראש, לתת להרים ראש לך הזה, לא לפגום בעבודת השם. כל פנים, היסוד הזה שנאמר בשמו בשבילי, הוא היה מאוד משמעותי, אני מקווה שיצלחתי להעביר משהו מזה, תזכו למצוות.